רגע, מה קורה פה? תגידו, זה אותו קונץ כמו פעם שעברה עם לרדת לחזור אחורה עם האנומליז? מה הקונץ פה? אקסיט 8 יצא לפני? מי זה הבן זונה הזה שבדרך אליי? מי זה? חבר? אחי, הוא נראה טורקי. יש מישהו יודע איך קוראים לבורקס הבולגרי הזה ביפו? ליד שוק הפשפשים? הייתי בשוק הפשפשים לפני כמה ימים. האמת שזה, מה זה חוויה לעבור שם, אחי? יש שם כל מיני דברים נוסטלגיים גם של חנונים גיימרים, אתם יודעים, מוכרים שם כל מיני צ'יט של אקסבוקס 360, פלייסטיישן 3, אחי, פלייסטיישן 2. האמת שזה היה מספק לעבור שם ולראות את זה. לא קניתי כלום, אבל כן. בורקס מוסה? לא נראה לי. שמע, זה הבורקס הכי טעים בארץ, גרנטיד, אחי. אשמח שתשמע טרק שהכנתי. לא בורקס מוסה. הוא בדוק מישהו בצ'אט יודע איזה בורקס אני מדבר, אחי. של בולגרים, אחי. תודה רבה, אקסמיקס 2006 על 200 ביטס. וואלה, אני אראה את זה יותר מאוחר, אחי, כי עכשיו אני באמצע איזה משהו. טוב, רגע, צ'אט, מה אני צריך לעשות פה? זה אותו קונץ? מצלמה? אפס? מה הקונץ פה, יא בני זונות? חשבתי שפעם שעברה זה פשוט לרדת במספר אקסיט 8. אם משהו לא במקום, תחזור אחורה. רגע, אבל מה במקום, אחי? אני לא יודע אם משהו במקום בכלל. אני לא יודע מה הרגיל בכלל. הוא סתם עבריין מין, אחי, לא עושה כלום, זה מסתכל עליי. תגידו, מה אתה... חתול! חתול? איזה נרקומן נהיה לחתול? מה שאתם מרחוק זה נראה כמו חתול ג'ינג'י? חתול? אתה יודע למה מיסטר פיס הער על הסאבי, המלך, אני מה זה מעריך? הנה, זה מה שאני צריך, יא בני זונות, אני צריך חופש עיניים. בחו"ל זה לא כמו בארץ, שם אתה קובע תור, אחי. אתה לא מחכה חצי שנה לתור. נו, אפס. מה קורה פה? 8. מה זה המשחק האוטיסטי הזה, צ'אט? הוא הולך. אני גם יכול לעשות לו בלוק, אחי. איך ישר? פשוט ללכת ישר? אפס. מה הקונץ, אחי? במשחק הקודם היה איזה קונץ, אחי? פה אין איזה קונץ, הכל אותו דבר. 8. לא לעשן. חתול. עיניים. מוזיקה. סמים. נרקומן. מקריח. אתה בלי קטגוריה? אין לי מודים? מודים! Keep left. 1. זאת אומרת, אני צריך כאילו להגיע ל8, כאילו אנחנו מתחילים ב0 פה, הבנתי. אני אגיד לכם למה, במשחק הקודם זה כאילו היה הפוך, זה היה כאילו מ7 להגיע ל0. אוקיי, אז כאילו פה כן היה משהו טוב. כאילו אם אין שיט מוזר, אז להתקדם ישר. אם יש שיט מוזר, אז ללכת אחורה, נכון? אין אדיטורים? אני מפטר את כל המודים שלי, אחי, באמא שלי, כל אחד יותר אוטיסט מהשני. אסור לעשן. מה, אין פה שום דבר מוזר, אבל אחי, הכל נראה אותו דבר. שמעתי איזה משהו... אוקיי. רק מקונצים כאלה אני אמור לדעת ללכת אחורה? אם אני לא הולך אחורה בזמן אני מת? לא לעשן. חתול. עיניים. הכל נראה כל כך רגיל. אם אני מסתכל אחורה גם יכול לקרות משהו? משחק, מה? אין לי מושג, אחי, זה משחק עם קונצים. צ'אט, לא היה משהו, נכון? להתקדם קדימה? אם יש איזה משהו, תגידו, יא בני זונות, אני אחד הנכים בדברים האלה. שים לב לדלתות. 1, 2, 3. 1, 2, 3. כתוב 8? איפה היה כתוב 8? כתוב 8? מה באמת? זה יכול להיות משהו כזה? אני כזה אוטיסט, אחי. רק על הפורנו שלו בפלאפון, תודה רבה אח שלי. מה? רגע, מה? עוד פעם אחורה, נכון?
לא היה מספר כאילו בכניסה. אז עוד פעם אחורה. לא, מה אני עושה, אחי? תמיד כתוב 8? יא בן זונה, אתה סתם דופק אותי, החתיכת אוטיסט. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. פה אין כלום. 1, סבבה, בן זונה. עכשיו הייתי ב2. מה אם אני נכשל זה לא... אוקיי, הוא מתקדם מהר, אחי, הוא על לקוקאין, אחי. חמודי! אנסי! בום! 2, אחי! אני יודע... מה רוצה? מה רוצה? מה הוא רוצה המטומטם הזה? אוקיי, חזרנו להתחלה. 8 תמיד יש, אתם פשוט מטומטמים, אחי. אין כלום, דלתות, רגיל, עיניים, זין. האמת, למשחק של הרכבות היה יותר וייב, אתם יודעים? מה? אני לא מבין, אחי. איך, אחי, אני לא מבין, למה זה מחזיר אותי עד... כאילו פעם אחת אני נכשל הזה, לוקח אותי כל הזמן הזה אחורה? אוקיי, זה פאקינג לחולי נפש. 1. הדלת באמצע? מה אתם רוצים? 1, 2, 3. מה הבעיה בדלת, יא מטומטמים? יש משהו בעיה בדלתות? אונייצ'ן, סוגוי, אריגטו. לא היה ידית? נו מה זה, אחי? זה דברים ממש קטנים, אחי. טוב, בסדר, הבנתי, דלתות, שלטים. סבבה. בסדר, לא היה פה כלום, נכון? להתקדם קדימה. בום! נרקומן רגיל. No smoking. פה אין כלום. יכול להיות גם משהו במצלמות הבטחה אולי? זה הכל אותו דבר, חתול. זה היה? פה אין כלום. פה יש ידית, פה יש ידית. הכל רגיל, לא, תסתכל גם על התקרה. מה בא בתקרה? מה אני רואה בתקרה, יא מטומטם? מה אני רואה? מנורות? פה אמרתם לי שתמיד יש 8, אבל... אני מתקדם קדימה. אם זה 0, איך אני יוצא מהמשחק הדגנרטי הזה? בום! יאללה עוד 5, אחי. מסך נסע תפס אותי. הכי טוב שאני מקבל כאלה, אחי. זה הכי קל להביא את הסיטואציה. טוב. פה אין כלום. נכון. דלתות. עישון. חתול. אמרתם לי לשים לב תגידו, הסאונד הזה שיש, תמיד יש אותו? אקסיט 8. קונקורס. מה זה קונקורס, אחי? אני יודע אנגלית שוטף, אין לי מושג מה זה קונקורס. ידיות? ידיות? יש לך איזה פטיש לידיות? יא בן זונה, לא נראה בכלל שזה קונץ עם הידיות, אתם סתם זיינים את המוח. תזכרו שתמיד יש גם 2 ונטות. 2 ונטות, 3 דלתות, 2 ונטות, 3 דלתות. זה היה תמיד? מה משחקים? אנחנו משחקים אקסיט 8, אנחנו כאילו תקועים בלופ ואנחנו צריכים לשים לב אם יש משהו מוזר, אחי. אם יש משהו מוזר, אנחנו צריכים להתקדם אחורה. אם יש משהו לא מוזר, צריך להתקדם קדימה. תמיד היה? די, הבני זונות, תגידו, אתם טומטמים? הוונטים לא היו במקום? מה? אחי, יש פה 2, תגיד, אתה אוטיסט? תקשיבו, זה פי 1000 יותר קשה מהרכבת. הרכבת היה פי 1000 יותר קל. על הזין, אני רץ, אחי, 1. בום, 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 ונטים, 2 ונטים. זה, הכל בסדר, פה הכל טוב, אחי. מה אתה מזיין את המוח, אחי? זה לא הוונטים. אחי, על מה נכשלתי? באמא שלכם. הפוסטר של הנעים זז? פוסטר של הנעים? מה זה הפוסטר של הנעים? מה זה אומר בכלל? פוסטר של הנעים? עיניים. אחי, למה אתם אומרים לי רק עכשיו? תגידו לפני, גם מטומטמים, איך אני אמור להבין את זה? אותו דבר. משהו איתו אוי, מה זה, הוא ענקי? נכון? אחי, הוא עצום, הוא טווילה, אחי. הוא ליאור סורי, נכון? הוא ענקי. אין שלט?
מה אין שלט? תגיד, אתה אינפנט... יפסי! מה איתך, שחר, יא מלך? איך המייפל סטורי? אתה עדיין מכור? ונטים, דלתות... נכון, אין משהו מוזר. זה ענק יורה לפני, אחי, לא הבנתי מה הלוז. בום 4. וואלה, זה השיא בינתיים, נכון? 4 זה הכי רחוק שהגענו. אוקיי. עכשיו הגענו בחצי. שתשימו לב טוב. סמוקינג! הסמוקינג! לא, הסמוקינג תמיד היה... לא. זה תמיד היה פה? זה לא היה פה? לא, זה שם בצד השני. הוא נראה רגיל, תמיד היו לנעליים אפורות. בראש שלי כאילו היה לו נעליים חומות. ונטים בסדר. הצהוב על הרצפה לא נכון? באמת? האמת שזה נראה באמת כאילו זה לא באמצע. זה תמיד היה ככה? חרא זה בגג הפוך? איזה חרא בגג יא מטומטם? חרא בגג? חרא בלפנים שלך יא מטומטם. הריבוע הזה, הפסים? מה אתם מדברים אחי? מה זה? כי זה לא באמצע כאילו? תקרא? מה יש בתקרא? וואט דה פאק אחי, זה פאקינג פרצוף. אתם רואים את זה? אף? אחי זה אמור להפחיד, זה האמת מצחיק. איך שמת לב לזה? חולה נפש, אני לא שמתי לב לזה. חמש. הוא כל פעם מפחיד אותי, הבן זונה בפלאפון. נראה לי הוא ירצח אותי בסוף. טוב צ'אטס, עוד 3. אין פה כלום. סמוקינג. בום בום בום, כל הסדר הזה סבבה. ימית 2000 אחי! מה אתה רוצה? למה זה מתקדם? פאקינג בריכה של דם. אוקיי, אנחנו בפאקינג 6 שיטס. איזי אחי, שהמשחק מביא דברים כאלה זה כאילו פרי ווין. הכל בסדר? הכל בסדר? יא בן זונה, יא בן שרמוטה, הוא זז כוס אימא שלו אחי. טוב ששמתי לב לעיניים. 7 סמוקינג זין. אם אני נכשל זה לוקח אותי אחורה עד הסוף. מה אם יהיה באמת אחד עם חתול? סליחה, זה התקף סכיזופרניה, סליחה, אני לא יודע לדבר. מה אתה רוצה? הצהוב ברצפה אותו דבר אחי, זה תמיד ככה. הוא בסדר, נכון? תמיד היה לו חדשכון כזה על המצח. תקין, תקין, תקין. וואלה לא יודע אחי, בינתיים נראה לי תקין. העיניים תמיד היו ככה עם אפור? הוא נמוך? הוא נמוך? הוא לא נמוך אחי, מה אתה מזיין את המוח? תבדוק את המצלמות אבטחה? מה שלי לבדוק את המצלמות אבטחה? 1 2 3, יש 3 מצלמות אבטחה. הדלת רחוקה או שאני מדמיין? מה, תמיד זה היה 1, 2, 3 ואז 2 ונטות ביניהם, לא? המאחורה של השלט ניקיון? מאחורה? איזה שלט ניקיון יא אינפנטיל? מה אתה רוצה? זה? מה מאחורה? אני לא יכול להסתכל מאחורה יא מטומטם. לא, זה בסדר, נכון? אתם סתם מכילים אותי בתסביכים. אמא לצ'יט, אני לא רוצה להיכנס... די, כפרה אליכם, תגידו לי שזה בסדר. אני לא רוצה לעבור את זה ואז לחזור לאפס, אחי, כמו זה בן זונה. הוונטות? אחי, הוונטות אותו דבר, 1, 2, מה הבעיה? נבדוק תקרה? אין פרצוף בתקרה. נכון, אין פרצוף בתקרה. קיצר, יאללה, אני ממשיך, יא בני זונות. האחרון. יש עין חומה, יש חם. אין פה משהו מוזר, נכון?
תבדוק את המאחורה של שלט 8? אבל אין יותר את השלט, אחי, שאני מתקדם מן אותו יותר. הפוסטר של הניקיון? מה איתו? What the fuck? אחי, איך שמתם לב לזה? חתיכי. וואלה, זין, אני הולך אחורה, אחי. אבל זה עדיין תקוע לי על 8. מתי אני יכול ללכת לחופשי? מה זה? יש שם משהו. אתם רואים את הסילואטה של הבן אדם? אני לא יכול לעשות זומין במשחק המזדיין הזה. תברח? מי זה האנס הזה? יא בן זונה. מה הוא רוצה? אימא'לה אחי, חשבתי הוא הולך להמשיך לתקוף אותי הבן זונה הזה. כאילו עד שאין לי קדימה הוא לא נותן לי לעבור, זין? 3 מצלמות, אין דלת, אין דלת, אין דלת, אין דלת, אין דלת, עוד אחורה. איזה משחק אחי, הוא מנסה לזיין אותי. טעות אחת ואני בפאקינג 0 אחי. ונטות, דלת, הדלת קצת, לא נכון, הדלת באותו פוזישן, אני סתם עוזר. 1, סמוקינג. הוא מלחיץ אותי. ציור סבבה, כלב חמוד, אנשים לא מתים. לא, נראה סבבה, צ'אט. ידיות יש, בוונטות אין כלום. קונקורס, אקסיט 8. וואו, what מכוסה the משכורת, fuck? ואתה מקבל אחוזים. הולי שיט, אחי ילד מנדלת, תודה רבה לה. 5,000 פאקינג ביצי הפסיכופת, תודה רבה רבה אחי. המזוודה של האיש? הדלת האחרונה? פאקינג עלק המזוודה של האיש, אנשים נסים לזיין אותי להמציא איזה תירוץ אחי, תודה רבה ילד מנדלת על הפאקינג 5,000 ביץ אחי, תודה רבה רבה, הולי פאקינג שיט. תרשמו לבנות לילד מדלת, כפר עליך, תודה רבה רבה אחי, אתה לא יודע כמה אני מעריך את זה. אני הולך אחורה אחי, מה אני חונק? יקיר! מה עם המזוודה שלו? מה, יא בן זונה? די אחי, אני מרגיש שאני תקוע ב8 שנה אחי. לא יכול להיות שכל פעם נותנים לנו איזה חרא שמזיין אותנו. אני דמיינתי שהוא הלך מהר לרגע. דמיינתי את זה, נכון? אני סתם עושה. שנראה לי תקין. קונקורס, למעלה אין כלום. הוא בסדר. שנראה טוב. הסיגריה? מה הסיגריה? מה אתה רוצה מהסיגריה, יא מטומטם? תבדוק תקרה? עין? אין שום דבר בעין, אחי, חתיכת סכיזו, מה אתה רוצה? שלטים? רגע, משהו מוזר עם השלטים, לא? הם פאקינג ענקיים, לא? הם תמיד היו בגודל כזה? איזה משחק תסביך כוסימה שלהם, תן לי כבר להתקדם. מה הסיגריה ירוקה? סיגריה תמיד הייתה ירוקה, יא אינפנטיל. נכון, השלטים עצומים. ביי ביי. טוב שלכם, טוב שלכם, טוב שלכם. אלק אקסיט 8. לופ לנצח 8. הנה, כן, עכשיו השלטים בגודל נורמלי. הנה, אתה רואה, הסיגריה תמיד ירוקה, אחי. אף אחד לא מת בקליניקה, הוא מאושר, הכלב סבבה.
שתי פוסטרים, אקסיט 8. המזוודה, המזוודה, מה אתה מזיין את המוח, אחי? שתי ונטים, סבבה לגמרי. 1, 2, ידיות סבבה. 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 יש פה גופה. סבבה. להיכנס לשם? מלא יא בן זונה. חיים רק פעם אחת. סתם, נראה לכם יא מטומטמים, עד שהגעתי עד לפה אני אסכן את זה יא אינפנטילים. וזה טוב שחיכיתי קצת ולא התקדמתי קדימה ישר, זה לקח לזה שנייה להיפתח. מרגיש לי שכאילו לקח לו קצת יותר זמן לצאת, אבל נראה לי אני סתם עוזי, המשחק הזה הופך אותך אתה חושד בכל דבר קטן, אחי. אקסיט 8, שיניים. אלק אקסיט 8, בואו. אקסיט פאקינג 18 כבר, יא בני זונות. קונקורס, דלתות. כאילו אני אחרי בדיקת צילום ברופא שיניים, אחי. תגידו, זה תמיד היה ככה? אני מוכן להישבע שבהתחלה שהסתכלתי זה לא היה ככה. הבקריר! אתה צהוב! די אחי, די, שעה כבר! תן לי להתקדם, יא זין! הוא רגיל. פה אין כלום. וואי, זוכרים את הפרצוף שהיה בתקרה, אחי? שיניים. שמח. שיניים. תגידו, לא היה לו מטאטה לפני? אני לא יודע למה אני זוכר שהיה לו מטאטה. לא אין כלום. סיגריות ירוקות. לא נכון, לא היה לו מטאטה. אני סתם עושה את זה. שוב, תודה רבה לדמן דלד על 5,000 פאקינג ביטס, אחי, אני מה זה מעריך את זה, ותודה רבה דלד על הפולו. וואלה, יש פה עוד אנשים שנהנים מהתוכן, אחי, ולא עשו פולו. אני מאוד אשמח שתעשו, זה מאוד עוזר לי. כן, זהו, היה פה מוזיקה. בת זונה. ידיות. 2. מפתחות מצלמה. מפתחות מצלמה. מצלמות אבטחה. מפתחות מצלמה. איזה נרקומן אני. קונקורס. אקסיט 8. נראה בסדר, לא? כמה זה? 5,000 ביטס בכסף? 60,000 יורו. יא בן זונה, מה אתה נכנס לכיס של אחרים, אחי? תגיד תודה ותגיד שבת שלום. תשמע, נראה סבבה, לא? נקודות כחולות בפוסטר של העיניים? איזה נקודות כחולות? נראה לי אתה עושה. כאילו אני מבין למה, כן, המשחק הזה הופך אותך לעוזה, אבל... אחי, לא היה לו מטאטה? למה אני זוכר שהיה לו מטאטה? יש צל? איזה צל? הצל? הראפר הישראלי? שאת יש פה משהו, אני לא יודע, אחי. שטעו תחת וחוזרים אחורה את הכל. לא, אבל באמת, זה נתן לי כל כך הרבה רצף של מקומות עם שיט, כאילו אין מצב זה עכשיו לא אמיתי. הנקודות? איזה נקודות? אחי, זה ההשתקפות של הקיר, יא מטומטם, אתה לא רואה? נקודות. צריך לקבל נקודות זכות על הפיגור השכלי שלך, יא בן זונה. שט, הכל טוב? הפוסטר של העיניים אחרות. מה אחר בו? עיניים. Security Camera in Operation, תמיד היה את זה, אחי. ליד הפוסטר של המוזיקה? מה יש בפוסטר של המוזיקה? מנגן, סמים, טומארולנד, אחי, מה הבעיה? כמה זה 3,000 ין בשקל? מה אתם רוצים? זה?
מה אתם אינפנטילים? מה יש פה? אחי, איזה נקודות, נקודות, זה השתקפות! היה רק נקודה אחת? מה? איזה נקודות, אחי? אני זוכרת שהפוסטר היה מחזיק מטאטה. די, טרופית, יא בן זונה, אתה מנסה לזיין אותי. בפוסטר של העיניים האפורות, מה יש פה? מה יש פה? מה? הנקודות הכחולות? מה? אחי, זה היה, לא? היה, זה חלק מהדיזיין המטומטמים, אתם מזיינים את המוח. לא יודע להמשיך. אתם משגעים אותי, צ'יט, אני תקוע פה לנצח, אני מרגיש כאילו אני משחק במציאות את המשחק הזה. העיניים שלה בצבע חום שלא אמור להיות לצבע בכלל? מה? לא, זה הקונץ, אחי. רגע. פה יש עין אפורה, למה פה יש עין חומה? זה תמיד היה ככה? אללהו אכבר! רגע, מה עם זה? אללהו אכבר! חופש! מה זה? מה חופש? אני נהיה קופאי? מה זה הסאונד הזה? האמת שזה היה חמוד. אני הרבה יותר אהבתי את הרכבת, אבל נראה לי איזומי. זה משתמש באנריל אנג'ן. בוא'נה, עכשיו כולם משתמשים באנריל אנג'ן, חדש. גם התקן, נכון, תקן זה על אנריל אנג'ן. יש עוד אנומליז, תמשיך לשחק יא בולבול. איזה עוד אנומליז? מה אתה מזיין את Thank you for the underground passageway. We apologize for the inconvenience it may cause you. There are 16 anomalies that have not been found. מה? רגע, זה לא נגמר? מה? מה 16? זה סתם חוזר על עצמו. יאללה, לך תזדה... תראו, ספיד רג'טס. עכשיו זה סתם לופ כאילו. נכון? עכשיו זה באמת לופ לדעתי. ספידרן... מה? זה לא נגמר? אחי, זה לא נגמר! רגע, מה עכשיו יש 16 כניסות? We will rock you. טוב, די, אין לי כוח למשחק הזה, כוסימה של זה. אחלה אקסיט 8, וואלה, האמת שזה היה חמוד, אחי.